קראתי למפגש הזה שלנו טיול באלבום התמונות המשפחתי. אני רוצה להסביר טיפה, ממש בדקה להסביר את הכותרת, ואז להיכנס איתכם לאלבום. נכון, כל אחד מאיתנו מכיר את החוויה הזאת שאתה מדפדף באלבום, אפילו לא של ההורים שלך, אלא של הדור שלפניהם. וכשאתה ילד קטן, אז אתה מדפדף ואתה רואה כל מיני תמונות, בדרך כלל זה גם תמונות מאוד מעומדות כאלה של סבים, סבתות, דודים, דודות, כל מיני חוויות. וכשאתה ילד אתה מדפדף ואומרים לך זה ככה וזה ככה, אומרים לך על כל מיני... וכשאתה שואל פתאום אתה מצביע על דמות שאתה לא לגמרי סגור מה היא ומי היא, והתגובה, כשאתה שואל מה זה, אז אומרים לך, עזוב, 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 זה סיפור. עכשיו יש כל מיני עזוב כאלה, עזוב זה סיפור, או לא משנה, או תעבור הלאה. ואנחנו גדלים כילדים עם תמונות שאתה יודע שעברנו הלאה. עכשיו בדרך כלל לילדים קטנים, התמונות של הדורות שלפניהם, הן דמויות שלמות, נכון? כל אחד מאיתנו כהורה מכיר את זה ביחס לילדים שלו, או ביחס של הילדים שלו אליו, כמו שאנחנו ביחס להורים שלנו. הרגע הזה שבו אתה מבין שאבא, נכון, עכשיו אני מתווכח עם יהודה עמיחי, שאתה יודע שאבא הוא לא אלוהים. אתם זוכרים את השיר של יהודה עמיחי? אבי היה אלוהים והוא לא ידע? אז אנחנו יודעים שאבא הוא לא אלוהים, אבל לוקח לנו זמן לגלות את זה. וזה רגע נורא מעניין במערכות יחסים של הורים ילדים, שאבא הוא לא אלוהים, אמא כן, אבא לא. והחוויה הזאת, החוויה הזאת של הדמות שמשתנה מול העיניים, אני אפתח אפילו ככה, בלי להכיר את רובכם, חלק אני מכיר את רובכם לא, אבל אני גדלתי בבית שהייתה בה מהרגע הראשון תמונה, זאת אומרת מהרגע הראשון שאני זוכר בצריבת הזיכרון שלי, בסלון הבית תמונה של סבא שלי שנרצח בטרבלינקה. זה היה נמצא בסלון הבית. סבא שהיה רב בפולין, כן, כמו בספרים סבא שלי היה רב, והוא היה בסלון. סבתא שלי, אשתו, שנרצחה במחנה אחר, בריבנספריג, בגרמניה, היא לא הייתה בסלון, התמונה שלה. התמונה שלה הייתה בחדר של אמא ואבא. עכשיו, אני גדל כל השנים בתמונה של סבא, וסבא הרב, וכולם דיברו עליו, ואגדות עליו. היום אני יודע שסתם, אני אומר את זה כמי שיודע שסבא לא היה אלוהים, שהמון אגדות לא היו ולא נבראו, אלא אגדות היו. אבל סיפרו עליו כל מיני סיפורים, וכתבו עליו כל מיני דברים בספרים. ואני זוכר את הרגע, אני אפילו יודע את הגיל, הייתי כבר אחרי צבא, שנודע לי שסבא, דבר מזעזע שאין כמותו, שסבא היה גרוש, גרוש, כאילו אין דברים כאלה, אלוהים לא מתגרש, נכון? אבל החוויה הזאת, שמה אני ידעתי, כשאני מדבר איתכם על אחרי גיל 20 ומשהו, זאת אומרת, כשהייתי כבר נער מספיק לקרוא ספרים על סבא, אז היה כתוב עליו שזאת אשתו, עכשיו בשפה, כאילו, זה שפה טריקית, מזיווג ראשון, ואבא שלי הוא הילד הבכור שלו מזיווג שני. עכשיו, בתור ילד, זיווג ראשון, זיווג שני, אז בטח אשתו הראשונה מתה, והוא התחתן עוד פעם, לא שואלים שאלות. ורק בגיל 20 ומשהו, אותו מתברר שסבא התגרש. ורק בגיל 30 ומשהו התברר שסבתא, שהאימא של אבא שלי, הסבתא, גם הייתה גרושה. עכשיו, זו משפחה חסידית של אדמו"רים ומנהיגים והכל, אתם יודעים, כמו מסורת ויקטוריאנית, שלא מספרים, לא מספרים, ופתאום אתה מגלה שהתמונה מחזיקה בתוכה משהו הרבה יותר ממה שיש בה. הסוד, המסתורין, מה יש בה בתמונה הזאת? כשאני פונה אליכם
ואני אומר, אני אומר בכנות, זה מפגש חשוב לי, כי אני רואה מול העיניים אלפי תלמידים עכשיו. ואני אומר, מה אנחנו רוצים מהם? מה אנחנו רוצים מהמעט תשומת לב, נכון, שהם נותנים לנו? מה אנחנו רוצים להשיג בסוף שנת לימודים, בסוף שנת עבודה? אז אנחנו חלק אומרים, אני רוצה שהוא יתיידד עם רש"י, חלק אומרים, אני רוצה שהוא יבין את השפה המקראית, חלק אומרים, ואני, כשאני מנסה לתמצת את עצמי בדקה, להגיד מה אני רוצה מהתלמיד הזה שיושב בבית ספר וחווה חוויה של מקרא, אני רוצה אלבום תמונות. החוויה היא חוויה שהוא ירגיש שהוא מדפדף באלבום תמונות המשפחתי שלו. עכשיו, אני מקווה שאני לא אומר דבר שהוא too much, שהוא כאילו גבוה מדי ורחוק מדי ומוזר מדי. כשאני אומר לייצר את אלבום התמונות או את החוויה של דפדוף באלבום התמונות, אני לא הבאתי את זה מעצמי. הייתי לפני למעלה מ-20 שנה שליח באנגליה, וראיתי, הילדים שלי למדו שם בבית ספר אנגלי, וראיתי ילדים בכיתה ד', ה', ו', באים מהביתה ומדקלמים את רשימת השושלת של המלכים או המלכות או המלכות של אנגליה, the royal family. עד היום הילדים שלי, אחד כבר בן 30, אחד וזה, לא משנה, אבל הם יודעים לדקלם, בן כמה הוא שהוא הילד שלו שלי בן 30? אני עשיתי את זה בכוונה. בקיצור, הנכדה הגדולה שלי עולה לכיתה א', לשאלתך. אתם רוצים לדבר על האלבום תמונות שלי? בקיצור, מה? סבא שלי הרב. בקיצור, שידליקו את המזגן, urgent, ראות. רוצים לראות שאפילו בדבקות החמה הזאת אתם מקשיבים. אוקיי, בקיצור, אז הילדים האלה באנגליה, אני מדבר איתכם באמת לפני למעלה מ-20 שנה, הם חזרו מבית ספר והתחילו לדקלם, זה היה חלק מהלימודים שלהם. הם מכירים את כל הרויאל פמילי, ממאות שנים. הם מכירים את המלך ואת הסביבה שלו. עכשיו, כמו שאתם יודעים, מלכי אנגליה, יש שם ערימות של סיפורים. לא את הכל סיפרו לילדים. נכון, חלק השאירו לסדרות מאוחרות יותר, אבל הילד גדל בגלל שהוא אנגלי, בסדר, לצורך העניין בשנת 95 הוא היה אנגלי, אז הוא חווה חוויה של הזדהות עם הממלכה, זה הפנתיאון שלו, אלה דמויות ההזדהות שלו, זאת המלכה שלו, זה המלך שלו. חווינו שם את החוויה של ליידי די, בסדר, שדיאנה נהרגה בתאונה המסתורית הזאת. ראינו ממלכה אבלה. ממלכה אבלה. זאת חוויה עוצמתית. סליחה שאני אומר, זה היה מאוד סמוך לרצח רבין. זה ממש לקחת את זה עם רפלקציה לזה. על המושג הזה של הזדהות עם דמויות שהן הממלכה. אני אומר את כל ההקדמה הזאת מתוך תחושת אחריות משותפת. לייצר תנועה שאתה מדפדף בספר בראשית. אתה לוקח את ספר האבות ואתה אומר, אל תבלבל את המוח בכל מיני אפיזודות קטנות וכל מיני ניואנסים וכל מיני ויכוחים, כן היה, לא היה, תספר סיפור. האבות, האימהות, כל הדמויות של ספר בראשית, האחים, הכל זה סיפור של אלבום תמונות. עכשיו, אלבום תמונות לפי הגילאים של אלבום תמונות. יש את התמונה המאוד מאוד סטרילית, שהיא תמונת אברהם ושרה, שהן דמויות של לך לך, ודמויות שהן יותר פשוטות, יותר נעימות, יותר רכות, יותר מיודדות, ולאט לאט עולים בשנים, ואז פתאום רואים תמונה של הגר עם ישמעאל ליד הבאר. ואז הילד שואל את אמא, אמא, מה זה הקטע הזה שם? עזוב, עזוב. עזוב, זה סיפור, זה סיפור. יש איזה רגע בתולדות הילד, שאמא אומרת לו, בוא אני אספר לך את הסיפור. היה לנו בלגן במשפחה. יש פה סיפור. עכשיו, תחשבו
ילד שגדל רק על הבלגן. ילד שמי הריסה או מי גן, מהרגע שהוא בו פותח לראשונה את אלבום התמונות, המבט ששמים לו זה את ישמעאל בבאר, ואומרים שרה גרשה את ישמעאל, זה הסיפור. זאת צריבת זיכרון. כשאני מדבר מול גננות, ואני משתדל בכל שנה בהשתלמויות הקיץ, כמעט הרבה שנים בלי החמצה, לדבר לפני גננות. כי הצריבת זיכרון שהן עושות היא קריטית. זה התמונה הראשונה. זה אלבום התמונות הראשון. עכשיו, לפעמים מרוב רצון להיות פתוחים ומורכבים ואמינים, אנחנו שמים את העין של הילד על התמונה המסובכת ברגע הראשון. הוא אומר, טוב, עם אמא כזאת אפשר להפוך דף? זאת לא אמא שלי. כלומר, שרה היא קלפתה. נכון? קל מאוד לתאר, אברהם עם המאכלת הוא מפחיד. זאת אומרת, אפשר בקלות לייצר דמויות מאיימות, זרות, מסובכות, דוחות. ואז אתה אומר, תן לי אלבום תמונות אחר. זה לא אלבום שלי. עכשיו, אני לא צריך לספר לכם שברגע שהגענו לתוצאה הזאת, שגדל, אני לא אגיד דור, כי זאת מילה יותר מדי גדולה עליי, אבל גדלה שכבת גיל שאומרת, זה לא אלבום התמונות שלי, המשמעות של ה-identity, אני לא אוהב את המילה זהות, אז אני אמרתי את המילה האנגלית. אתם יודעים את המילה האלטרנטיבית לזהות במילון של בן יהודה? סתם, אני אומר את זה כהערה לעצמי, אבל זה, אולי זה חלק מהסיפור שלנו פה. המילה זהות היא התרגום ל-identity, אבל זה רק במהדורה השנייה של בן יהודה. במהדורה הראשונה הוא עצמו בן יהודה, שהוא בחר את המילה, כי היא לא מילה מקראית. הוא לקח את המילה שנקראת מיהות. תסתכלו במהדורה הראשונה של בן יהודה, תראו את המילה מיהות, מם יוד ה' וו תף. מיהות. המילה הזאת לא הצליחה להיקלט בעברית, מהר מאוד הוא שינה אותה לזהות. ואני אומר שהיום מותר לנו, גם אם השפה לא מתאימה לזה, אבל הרעיון, כי כשאתה אומר זהות, אני אומר מי הוא זה ואיזה הוא, נכון? אני קובע במראה עין מי אתה. אני מדבר עליך, זה, אני מצביע. כשאני אומר מי הוט, אני סקרן. יש סימן שאלה בסוף המילה. במילה מי הוט יש שאלה, אין תשובה. ואז אני אומר, בוא תספר לי מי אתה. זה הרבה יותר רך, זה הרבה יותר עגול, זה הרבה יותר מאפשר. אני חושב שהיום אנחנו יכולים לדבר על identity במובן של סקרנות, של זהות. וכשאני אומר אם לילד שלנו שגדל אצלנו במערכת, שהוא נמצא בשעות אצלנו בכיתה בשיעורי מקרא, אין לו הזדהות עם אלבום התמונות שלנו, של הדמויות שיסדו את סיפור המשפחה שלנו, אם הוא מרוחק, אם הוא מנוגד, אם הוא מסולק מהחוויה הזאת, אנחנו מייצרים איזושהי, מותר להגיד את המילה קטסטרופה מבחינת ה-identity של אותו נער או אותה נערה. זה מצב קשה. עכשיו, זה לא שאין לנו דמויות אחרות פוסט-מקראיות. השאלה היא לאיזה עומקים אתה הולך באלבום התמונות, היא שאלה גדולה. אתם מכירים תנועות חברתיות שהיו למשל התנועה הכנענית, נכון? התנועה הכנענית. זוכרים אותה, עמוס קינן, אבא של רונה, כן? שיצר יחד עם חבורה שלמה, יצרו את התנועה של הכנעניות. לאיזה עומקים הם הלכו? צד אחד, אונה אחת שלהם הייתה מקראית, אונה אחרת שלהם הייתה ערבית, ערבית מקומית, מזרח תיכונית. זאת אומרת, הם ניסו לייצר דילוג בנפש על פני המרחבים של יהדות של אירופה ו... נכון, נכון, נכון. בן גוריון, נכון, בן גוריון זה הגדרה מאוד נכונה, שהוא ליד זה, אני חושב הוא קצת פחות רדיקלי מהכנענים, אבל הקפיצה מהתנך לפלמח, היא אמירה הגיבנת של כל מה שבאמצע אנחנו לא רוצים. עכשיו, אני לא שייך לזרם הזה, כמו שאתם יכולים לשער, אבל אני כן שייך לאלה שאומרים, אנחנו צריכים לייצר תשתיות. תשתיות של איזושהי שפה משתפת, שפה
אני שוב חוזר לאלבום התמונות. באלבום התמונות הזה, כשאתה רוצה לשבת עם כל השבטים שיש לך בחברה הישראלית, ואתה אומר, האם אנחנו מחזיקים את אותו אלבום תמונות? אני משער שכל אחד מכם חווה את החוויה הזאת של להיכנס לאיזשהו אדם, ואתה אומר, איך קוראים לך? איך קראו לסבא שלך? רגע. ומוצאים איזה ספר, ומורים, הנה, הנה הסבא שלך והסבתא שלי בני דודים. נכון? יש את החוויה הזאת של, זה נקרא ה-Jewish Geography, שאנחנו חיים באיזשהו מתחם של איזושהי שפה משתפת של אלבום תמונות משתף. אנחנו נמצאים על אותו עץ משפחה. אתה שם 1.7.9 ואני 3.6.5, ואנחנו נמצאים על איזשהו מתחם ענק של משפחה שהתחילה אי שם ונמצאת אי שם. עכשיו תחשבו על חברה ישראלית, ואני מוכן תכף לדבר גם על המושג של חברה של בני מיעוטים בתוך מדינת ישראל. אני מוכן לאתגר את עצמי גם לזירה הזאת. אבל אני מודה, אני מתחיל קודם כל עם השדרה של החברה היהודית במדינת ישראל, ואתה אומר, האם אנחנו מייצרים אלבום תמונות משתף? אני לא אומר משותף, אבל משתף. זאת אומרת, כשאני אבוא לכל אחד ואחת מבוגרי מערכת החינוך הישראלי, ששייכת לחברת הרוב של העם היהודי, ואני אומר, בוא נפתח את אלבום התמונות. האם אנחנו נזהה שם איזה שהן תמונות משותפות? למשל, כשאתם אומרים ציונות כמושג משתף, נכון? אני חבר בתנועה הציונית. תשימו את הרצל על הגב שלכם, עוד מעט חגו של הרצל, נכון? כף בתמוז. תשימו את הרצל על הגב, יבוא מישהו אחר, יעשה לכם את הרב קוק על הגב. זאת לא אותה תמונה. זאת אותה תנועה עם, בלי אותה תמונה. זה מהמם. זה לא פשוט. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על חלוקות שבטיות, כן, נאום הנשיא ריבלין, חלוקות שבטיות של החברה הישראלית, אנחנו מדברים בדיוק על זה, מהו אלבום התמונות שלך. כשאתם לומדים תנ"ך, שניונת, כשאתם לומדים תנ"ך, ואתם מסתכלים על ספר שופטים, ספר שופטים הוא ספר שאין בו אלבום תמונות משותף. אנשים מפספסים את הדבר הזה כשלומדים ספר שופטים. הדבר היחידי שיש משותף בספר שופטים למושג הזה שנקרא עם, זה המלחמה נגד בנימין, בפילגש בגבעה. רק שם מתאחדים, בשביל לדפוק את השבט האחד. קצת דומה לסיפורי יוסף. מתאחדים כדי לדפוק עוד אח. אבל אין שום דבר במהלך הספר הזה שאומר, יש לי אלבום תמונות משותף. מי שמספרת את הסיפור הזה הכי יפה זה דבורה בשירה שלה, שהיא עושה דין וחשבון עם כל השבטים. איפה הייתם? איפה הייתם בצו 8? את יהודה, את יהודה לא מזכירים, יהודה זה עם אחר. את יהודה לא סופרים בתוך, בכלל. ומה נעשה עם אלה מהגלעד? ומה נעשה עם אלה בחוף הים? ומה נעשה עם ראובן? נכון? אוקיי, למה אני אומר את זה? כי כשהמוטיבציה שלי לייצר אלבום תמונות שמבוסס על התנ"ך, אני מתחיל עם סיפורי בראשית של אבות ואימהות. אני מסכים שאפשר להמשיך הלאה גם למלכים, ואפשר לדבר על שתי ממלכות, נכון, ישראל ויהודה, ואפשר לדבר על הנביאים, אפשר ללכת לטיול ענק, אלבום תמונות יכול להיות, תלוי כמה משלמים לצלם, אבל יש משהו שהוא must, שהוא הבסיס לאלבום התמונות, וזה בעיניי איך מספרים את סיפור האבות והאמות, וכל זה אני רק בהקדמה לקראת לספר, להתחיל להציע הצעות של סיפורי אבות ואמות, אבל את ביקשת את רשות. זהו? לא, לא אמרתי לא, אמרתי לא להיכנס במבט ראשון. בגיל הגן. חייבים. לא, זה בדיוק הקטע, אני דיברתי על הטיימינג, לא על ה... אני אומר, מי שנשאר עם הדמות הסינתטית של הסבא שלו, והוא לא מוכן לדבר על תמונת העומק של הסבא, זה... אני לא רוצה להשתמש במילים לא יפות, רציתי להגיד את המילה מטומטם, אבל במילה הגבוהה שלה. אתם יודעים שהמילה טמטום בעברית היא מילה של איתום. זה של מי שאותם את עצמו מלדעת, הוא... זה נקרא טומטום בשפה המשנאית. אז לזה התכוונתי. הוא אומר, זה לא נכון לנו לגדל ילדים מטומטמים.
אני חושב שאנחנו צריכים לגדל אותם לביקורת, לחשיפה, לעומק, לתלת מימד. אנחנו צריכים לגדל אותם להיות בוגרים. אבל מה שאני אומר, ההחמצה הגדולה, שלפעמים אתה מטמיע זיכרון מוקדם מדי בתמונה המורכבת מדי ואתה בולם. זה כל מה שהתכוונתי להגיד. בואו נגיד, בואו נטייל, נקפוץ טיפה, בסדר? נעשה טיול קצר. עם מי אנחנו מתחילים? זה נורא מעניין, אני מדבר אבות, אז כאילו אני לא מדבר על אדם וחווה, לא מדבר על קין והבל, ולא מדבר, אני שמתי לכם מול העיניים את אברהם ישר, אתם רואים? כאילו אני, תראו מה זה, מה זה פרסומת סמויה, נכון? אני לא אמרתי לכם מילה, רק שמתי כבר חצי שעה, אני שם מול העיניים שלכם את אברהם, ואז אתם אומרים, טוב, אז על מה נדבר? נכון? יאללה, קוקה קולה. אוקיי, אז אברהם, יאיר זקוביץ', כן, אני משער, מה זה משער? אני יודע שאתם שותפים ל-929, אז אני פטור מלדבר על 929. רק תודה לכולכם שאתם שותפים. ותודה לתלמידים שהם עוד יותר שותפים. הגרף של הכניסות בסביב הבגרויות הגיע לשמיים. כלומר, אין, אף אחד לא פותח ספר. הם כולם פותחים את התקציר. אתם יודעים מי כותב את התקציר? מרים. סתם שתדעו. מרים כל יום כותבת את התקציר, זה היא. וביקו מקריא את זה. מרים היא האלופת העולם שלנו. בקיצור, אז התלמידים קוראים את או שומעים את התקציר, אין מספרים כאלה. אין מספרים. אף אחד מהאייטמים שלנו לא מגיע למספר התקציר, הכניסה לתקצירים. כלומר, רק תן לי את התקציר ואני רץ למבחן. אוקיי, בסדר. סתם, לא, בסדר. לא לשם כך נולד המשורר. עכשיו בואו נדבר. אברהם, כשזקוביץ' הוא מורה למבוגרים. זקוביץ' עושה מאברהם מה שאברהם, נכון? הוא לא מוותר. זקוביץ' הוא אחד המורים הכי גדולים שאני מכיר. עם עין בוחנת, הוא רואה כל קמת. אי אפשר להתחמק. זה סוג של איש מתבונן, הוא רואה תמונה ומנתח אותה לפרטיה. אוי למורה שיקח את זקוביץ' לכיתה א'. חבל לא להביא אותו בכיתה י' לשאלתך. בסדר? אני מדבר עכשיו על המדרג הזה. אברהם. כשאני מכניס את אברהם באלבום התמונות שלי, אברהם הולך לך. לפני הכל, לפני כל הסיפורים, אברהם הוא האחד שעשה את הצעד הגדול, שניתק את עצמו מסיפור של עבר לקראת סיפור של הווה עם עתיד. לך לך. אם אני צריך להגיד מהו אברהם, אני עכשיו מחזיק תמונת סיפור של אברהם, לפני העקדה, לפני גירוש ישמעאל, לפני שהוא הפקיר את שרה אצל מצרים, לפני הבושה הגדולה שהייתה לו אצל אבימלך בגרר, נכון? אני יכול לעשות מאברהם, למעוך אותו לסיפור נורא. אבל לפני כל זה, תמונת הפתיחה שלי אצל אברהם, לך לך. עכשיו, גם בלך לך יש דרכים שונות לספר את הלך לך של אברהם. אני אתם תגידו לי, כאילו, אם אני הולך על זין ח' או על י' י' א', זאת אומרת, זה מאוד מאוד משתנה כמובן, אבל מה? י' י' א', אני אומר, התמונה הזאת של אברהם בלך לך, זה המקום שבו אדם שואל את עצמו, נכון? למה אני קשור וממה אני מסוגל להשתחרר. אני חושב, יש איזה שיר של אחת מלהקות צהל שמאוד לא מוכר, שמדבר על לצאת מארם נעריים, לעבור בכבשן האש, לשמוע מגבוה את הקול האומר, לך לך לך, לך לך, פירושו להיות יהודי. שיר של מהשנות ה-60, משהו, אל תזכן. ניסיתי לאתר אותו ביוטיוב, לא הצלחתי, אבל אני זוכר אותו מילדותי העתיקה. כי לך לך לך, לך לך לך, לך לך, פירושו להיות יהודי. אני אומר, וואו, שפו. כאילו, לך לך פירושו להיות יהודי. מה זה אומר המשפט כזה? עכשיו, צד אחד של זה, זה לעולם אין לך בית. עכשיו, באמת, כשאת תיכנסי לשיר הזה, אני חושב שכבר איפשהו שמנו אותו פה, תנסו לאתר את השיר הזה. אחד הבתים של השיר זה שגם כשאתה מגיע אתה כבר במה שנקרא עם צ'ימי דן ארוז. זאת אומרת, just for in case אתה מוכן כבר לזוז עם תדל 48. כאילו, עוד מעט אתה תזוז לתחנה הבאה.
איזה תודעה הזויה, זאתי יהדות? זאתי הבשורה של אברהם אבינו, לך לך בשביל הלך לך? לך לך זה תכלית? לך לך זה מגמה של חיים? לך לך פירושו להיות יהודי? עכשיו, יפה, אז את כבר לוקחת את זה לנקודה שאומרת, אל תיתקע. נכון, אל תיתקע. באמת, הרעיון הזה של אברהם בתנועה, כשאני מדבר על אלבום התמונות של אברהם הראשון, זאת הנקודה שעליה אני עומד. אני עושה את זה לילדים אגב, אני עושה את זה לילדים בכל מיני גילאים. אני אומר להם, תציירו לי את אברהם. איפה מציירים אותו? תעשו את בראש לכם, תנסו לעשות את התרגיל הזה. אלבום תמונות, תציירו לי את אברהם. איך יציירו אותו? מה ברור שיהיה בתמונה? גמל, נכון? ברור שיהיה גמל, אוהל? זקן ושטריימל ממזרח אירופה, זה ברור, לא? אוקיי, אוקיי. ג'לביה, מקל ממשה רבנו, נכון? הוא לוקח את המקל של משה. אוקיי, לא משנה. מה שיש אצל אברהם זה אוהל והוא מחוץ לאוהל. עכשיו, הנקודה שאני רוצה תמיד לראות במגע שלי עם החשיפה אל אלבום התמונות של אברהם, זה את הלך לך במובן של הדינמיות. אברהם כל הזמן ערני, מה עוד אפשר לתקן? אברהם הוא המתקן הגדול של העולם. המושג תיקון בעולם שייך לאברהם. אברהם שייך לעולם שיש לו פס קול, שמתבונן ואומר, יש לי אחריות. יש לי אחריות לסביבה, יש לי אחריות לעולם. אם אני צריך לגעת במילה אחת, כשאני, שוב, אני אומר לילדים כיתה י' אני מוכן לאמר על זה. אני מתחיל איתם בפרק י' ב', בסדר? אני מתחיל בפרק י' ב', לא, זה לשנייה, עדיף ככה, תתאמצו, סליחה. לא, כי ככה אני רואה אתכם, בסדר? הגדלתי לכם. בסדר, אני לוקח את הפסוק, ואשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך והיה ברכה. ויהיה ברכה. ואני שואל את הילדים, לפני שאני אומר, ויהיה ברכה, מה זה הלך לך ויהיה ברכה? מה פירוש? מה זה להיות ברכה? אז כל המילים שלפני זה, ואברכך, נכון? מישהו ברך אותך. מה זה ויהיה ברכה? אז אתם מכירים איך מגיעים פה לפרשנים? תעשו לי עם ראש, אל תתביישו. האות סמך, לא, לא על שטיינזץ, על האות סמך. אתם רואים פה למטה את האות סמך? כאן למטה בתחתית של העמוד יש אות, אתם רואים את הסמן? זה עכשיו אני חייב, כי אני יודע שלא כולם מכירים את זה. אני לוחץ על האות סמך, ואז אני מקבל את ארון הספרים הכי גדול, האינטרנטי, לתנ"ך. אתם, אני אומר באחריות, לא תמצאו משהו יותר גדול מזה. אני הולך לפסוק של ויהיה ברכה, אתם רואים, אני שם את הסמן לידו, אני לוחץ, ואז אני יכול לבחור, אני אעשה את זה בעברית, אני יכול לבחור את מי אני רוצה לקרוא. על הפסוק הזה, כל הפרשנים, אחרי זה המדרשים, אחרי זה ציטוטים, תרגומים, מאוחסידות, תלמודים, קבלה, דקדוק, יצירות מודרניות, כל מה שאתם רוצים. זה על כל פסוק בתנ"ך. חבר'ה, אתם לא מבינים מה זה 929, אני אומר לכם ברצינות, עוד לא נולד הדבר הזה. עכשיו, למה, אחרי שעשיתי את הדאווין הזה, שאמרתי, אתם לא צריכים את זה, אז פתחתי את רש"י, אתם רואים את רש"י מול העיניים, והיה ברכה. רואים? קצת. כל הפרשנים מוקלדים ומונגשים free of charge. זה הכל פתוח לכל הציבור. ויהיה ברכה, אומר רש"י, הברכות נתונות בידך. עד עכשיו היו בידי. ברכתי לאדם ונוח, ומעכשיו אתה תברך את אשר תחפוץ. אני עוזב את רש"י, אני חוזר לפסוק, ואני רוצה לשאול את התלמיד שלי מכיתה י', ואני אומר לכם את זה מניסיון עכשיו. אני לא אומר את זה תיאורטית, אני אומר את זה מתוך הכיתה. אני לוקח רק את ה-piece of Rashi הזה, את הפסקה הקטנה הזאת. אני אומר, מה המשמעות שאומר רשי, עד עכשיו הברכות היו נתונות בידיי, ברכתי לזה וברכתי לזה,
ועכשיו הברכות נתונות בידיך. הוא הופך את אברהם לשותף, נכון, לשותף להעביר את זה הלאה. עכשיו, הילדים שלנו מבינים היטב את השפה של תעביר את זה הלאה. זה לא שפה זרה. המשמעות הזאת שאתה מקבל משהו, ואומרים, מה אתה עושה עם זה? מתי נתת משהו, עשית משהו בשביל מישהו? המושג של היה ברכה הוא מושג ענק. הוא מושג שאתה מתבונן על 11 פרקים עד כאן, ואתה אומר, אלוהים, one God show. אין שום דבר שהאדם עושה חוץ מאו לציית או לא לציית לאלוהים. אבל המשמעות של אחריות לעולם, המשמעות של מישהו שאומר, אני המבוגר האחראי במשפחה. יש משפחות אדמה. אומר, ונברחו בך כל משפחות אדמה. זאת אומרת, אתה לא לוקל פטריוט, אתה לא איזשהו קבוצה סקטוריאלית שדואגת לעצמה, אלא יש לך השפעה של תיקון עולם. עכשיו, זה דבר מדהים כשאתה שואל, מהו ה-DNA באלבום התמונות המשפחתי שלי, מה התמונה הראשונה שאני שם באלבום התמונות? אתם מכירים את התמונה הראשונה, נכון? התמונה שממנה יוצאים לדרך. אני שם את הלך לך תחת הכותרת היה ברכה. היה ברכה. עכשיו, ככל שאתם נפגשים עם תלמידים יותר אינטליגנטיים, אתם עוסקים בשאלה של המשמעות של הברכה באנרגיה. מה המשמעות של להעביר את זה הלאה? את מה מעבירים ואיך מעבירים? מה המשמעות של ברכה הבוטנית, נכון? להבריך. ואיך מייצרים תנועה כזאת של שרשרת של נתינה? תחשבו על השיר של רחל שפירה, מה אברך. אם אתם עוקבים אחרי התהליך של השיר, אתם רואים שכל מהלך השיר כולל מה הילד, הנער, הבחור, האלם, מה הוא קיבל? מה אברך לך עוד? הילד הזה, נכון, לא עוד יברכו, לא עוד יבורך. שאלתי את רחל שפירה כשהגענו לשם, התקשרתי אליה כדי לראיין אותה על זה. אמרתי לה, ככה בדחילו ורחימו, צריך להגיד. אמרתי לה, לא עוד יברכו ולא יברך. כלומר, ההחמצה הכי גדולה של הילד הזה, שהוא הגיע לבשלות כזאת, שהוא היה בדיוק בשלב של היה ברכה. והוא לא זכה להיות ברכה. הוא היה מבורך, אבל הוא לא ברך. כשאתה רואה את הצעיר שנקטף, הרי על זה בן כיתה שלה, עליו היא כתבה את השיר. אתה אומר, זה הכאב הכי גדול, שאתה רואה אדם שקיבל ולא מסוגל לתת, להיות ברכה. איזה דבר להיות בנים. תחשבו על התמונה של סבא, אברהם, בסדר? פאדר אברהם. תחשבו על הדמות שאתה אומר, הוא היה ברכה. עם זה אני מתחיל. אחר כך אני אכניס לקונפליקטים, אני מבטיח להיכנס לקונפליקטים. איך אבא שהיה ברכה מסוגל להניף מאכלת על בן? שאלה נוראה. ומה קרה שם עם שרה? הכל שאלות נורא רציניות, אבל צריבת הזיכרון מתחילה משם. צריבת הזיכרון מתחילה מהמקום שבו, וואו, סבא, שרה, בואו נגיד מילה על שרה. איפה התמונת הזדהות ראשונה של שרה? אז סליחה שאני אומר, המגזר הדתי שלומד רק על פי פרשנות, לוקח את הפסוק הזה שלך לך, ואומר, ויקח אברהם, נכון, הוא לוקח כאן, בסדר? ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחי ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרן. ורשי, שוב, אני חוסך לכם את הדאווין שלי לפתוח את רשי, אבל תאמינו לי, אז רשי אומר שאברהם מגייר את הגברים ושרה מגייר את הנשים, והנפש אשר עשו זה מין בית חבד של אברהם ושרה. נכון? זה בעצם הפרשנות. בית חבד של אברהם ושרה. אחלה פרשנות. עכשיו, מה כתוב באמת כאן? הנפש אשר עשו בחרן. עבדים, שפחות, נכון? הם היו נורא עשירים. הם היו משפחה מאוד עשירה, והם עשו הרבה, היה להם פקלה גדול של זה, וכל זה. אז זה לא סיפור של שרה. זה סיפור של השייח, של המוכתר אברהם, עם עושר גדול, ועשו לחרן. איפה אני מוצא את שרה? מה הרגע שאני מפגיש את שרה? עכשיו, מצרים, אחלה סיפור, נכון? כאילו, הפרק הבא, הסיפור של שרה במצרים,
מה הסיפור שלה? הסיפור שעברה... כן, אני התכוונתי לזה, נכון, נכון, סליחה. נכון, אבל את צודקת, את צודקת. בפרק י"ב בהמשך, מה עושה שרה בפרק י"ב במצרים? נכון, נכון, אז אני שואל אותך עכשיו על התמונה של שרה. התמונה של שרה בי"ב במצרים, שתיקה נוראה. זה רועם, זה נכון, זה תמונה, תמונה איומה. הרי כל אחד מאיתנו מבין שכשהיא הגיעה לבית פרעו, היא לא ישבה וקראה איתו תהילים. עם כל הכבוד ל-929, נכון. זה הרי ברור שאם נגיע לפרק של אבימלך, שמה לא נגעו בה, אבל במצרים ברור שנגעו בה. ברור שפגעו בה, ברור ש... ברור, ברור. עכשיו, יש פה סיפור קשה של שרה. שרה בשלב הזה היא סיפור קשה, היא לא סיפור שפותח, זה סיפור שסוגר. איפה נמצאת שרה נוכחת? נכון, שרה צריך לדלג, אני אומר את זה בכנות, זה קצת... אני אומר, משתמש במילה לא יפה, אבל אני מתכוון אליה, זה מניפולטיבי מה שאני עושה. אני לא מספר את הסיפור כמות שהוא, אני בונה אלבום תמונות לצרוב זיכרון, לצרוב הזדהות, לצרוב מקום שבו יש לי סבתא, יש לי סבא, זאת מניפולציה. ואני מרשה לעצמי להגיד את זה בכל רם, כי כמורים, אם אנחנו מדברים בכנות, אנחנו עושים המון מניפולציות. כמעט בכל שיעור אנחנו בוחרים את מה להגיד ומה לא להגיד. אותו דבר אני עושה כאן. כשאני מגיע סליחה, הייתי בפרק ט"ז, בסדר? ושרי אשת אברהם לא ילדה לו. כשהדמות של שרה נכנסת לאלבום התמונות שלי, היא נכנסת קודם כל בתור ההכרה. זאת הדמות שאיתה היא נכנסת לאלבום שלי. קודם כל הרחם צועקת. זה כניסה מאוד ברורה של שרי אשת אברהם לא ילדה לו. לא ילדה לו ולה שפחה, נכון? שמה הגר. ואז ותומר שרי אל אברהם, הנה נא. פסוק עוצמתי מאוד מאוד שהיא בעצמה לא עמדה בו. הנה נא הצרני אדוני מלדת. בוא נא אל שפחתי אולי ייבנה ממנה. אברהם לא יזם את זה. שרה יזמה את זה. מה המוטיבציה שהובילה אותה? תסתכלו, זה דבר. בוא נא אל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. היא מדברת על עצמה בגוף ראשון נוכח. היא מדברת על עצמה באיזושהי רפלקציה למצבה. אני רוצה לצאת מהמצב שלי, בוא נא אל שפחתי אולי ייבנה ממנה. הפסוק של המספר, הפסוק הפותח, הוא הפוך. נכון? איך מתחיל הסיפור? שרה אשת אברהם לא ילדה? לא. הוא המוקד, לא היא. ואם אנחנו עוקבים אחרי הדיבור העדין הזה בין היא והוא, אנחנו רואים איך שכל הפרק שלנו מטייל בין המיקוד שלו למיקוד שלה. כשבאמצע יש כמובן את ההיריון של הגר. ותיקח שרה אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה מקץ 10 שנים לשבט אברהם, ותיתן אותה לאברהם אישה לא לאישה. איזה דבר, איזה פרואקטיב. גם הביטוי הזה אישה, נכון? אין פה בעלה בשום אופן. יש פה ותיתן אותו לאברהם אישה לא לאישה. השפה היא כל כך עדינה. כשאתה מדבר על אברהם, אתה מדבר על שרה. איש ואישה זאת יחידה. ושרה היא האישה של אברהם. זאת אמירה מאוד אינטימית. זאת אווירה שבעצם מדברת על הכוחות שפועלים בבית הזה. והיא זאת שמניעה את הפעולה, לא אברהם. אברהם פה הוא פסיבי לגמרי. זאת אומרת, אין התנהלות מצידו של אברהם. יש פה משהו נורא אקטיבי של שרה. ואז, ותרק ירת ותיקל גבירתה בעיניה, ותומר שרה אל אברהם חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, ותרק יהרת ואקל בעיניה, ישפוט אדוני ביני וביניך.
תגידו לי אתם, בואו נשפוט רגע את סבתא, בסדר? הדמות הזאת של סבתא, מה אתם אומרים? אני איתכם באלבום של זה, הגענו לאלבום סבתא הקרה, שהיא רצתה לייצר תנועה של חיים בתוך הבית, נכון? תחשבו על היה ברכה של אברהם, היא החליטה באומץ ענק, נכון? היא מפוקחת מאוד, מפוקסת מאוד, מאוד מיצה, סבתא מאוד מאוד אמיצה, שאומרת אני רוצה עכשיו להיבנות, אני נלחמת על החיים. אתם זוכרים את רחל, כבר לא נגיע אליה, אבל אתם זוכרים את רחל, מה היא אמרה? אני... זהו, העיקר זה ההמשך, לא אהבה לי בנים, אהבה לי בנים בסדר. עם עין מתה אנוכי. עם עין מתה אנוכי, זו שפה אחרת לגמרי. זו שפה שאומרת, אני פסיבית ואתה אקטיבי. עם עין מתה אנוכי. אצל שרה זה הפוך. שרה זאת אחריות מדהימה של אישה שאומרת, אני בנה, אני לא אחרב. עכשיו, אם אני באמת נאמן על הסיפור שהאישה הזאת גם עברה את מה שעברה במצרים, זה בכלל סיפור מעורר השראה. איך שאישה עומדת על סף של חורבן אישי ואומרת, אני לא אפול. סבתא שלי היא דמות שמעוררת אותי להערצה שאין כדוגמתה. עכשיו, כמו בחיים, הסיטואציה מובילה גם למקומות של המון המון תקלות והמון דברים לא בסדר. כשאני מגיע לגירוש ישמעאל, אני מגיע לסיפור של הגר. הסיפור הזה הוא סיפור קשה. הוא סיפור שהנוכחות של הגר בתוך אלבום התמונות שלי זה גם אמירה. לא הקרבה של הבניין. אני מסכים איתך לגמרי. אני קודם כל מסכים שאם תצליחי לעורר ויכוח בכיתה, את תבואי לחדר מורים עם חיוך כזה. נכון? היה ויכוח בכיתה על שרה? אני לא מאמין שזה קרה, נכון? כאילו, וואו, 10 דקות הם הקשיבו. אז עכשיו, איזה נושאים זה מעלה? למשל, הנושא של האם הורות זה מימוש האדם? שאומר, אם אין לי בנים, אני חוזר לרחל, כי אני כבר לא אגיע אליה, שאישה אומרת, אם עין מתה אנוכי, אתם יודעים שאני הייתי, אתם לא יודעים, אני הייתי תלמיד של נחמה ליבוביץ', היה חוג אצל נחמה בבית. אני זכיתי להיות במשך 2 תלמיד בחוג הזה, יום רביעי, 6 אחרי הצהריים או ערב, 1.5 שעות, למדנו פרשת שבוע. אז היה עוד לפני הספרים, זה היה הגיליונות של נחמה. ואיזה חוויה, איזה חוויה, ואני לא אשכח לעולם. נחמה יושבת ומלמדת אותנו את הפרשה של אולי, סליחה, של עם עין מתה אנוכי. והיא מביאה לנו בשיעור, זה מול העיניים שלי, אני רואה את הסטנסל. את הדף סטנסל, אתם זוכרים את הריח? הזקנים שפה זוכרים? אוקיי. אז היא הביאה פירוש של רבי יצחק ארמאה. רבי יצחק, שהיה מהדור של מגורשי ספרד, מהמאה ה-15, שהוא כתב נגד רחל. והוא אומר, מה זאת אומרת אם עין מתה אנוכי? כלומר, הוא הצדיק את יעקב שכעס עליה. אתה תחת אלוהים מה אני? אבל הוא אומר, למה הוא כעס עליה? כי זה הפירוש של רבי יצחק, הוא אומר, אישה מגשימה את עצמה רק בהורות? עם עין מתה אנוכי, אומר רבי יצחק. הוא אומר, יש 2 שמות לאישה, ככה הוא כותב. עכשיו תחשבו על נחמה ליבוביץ', אישה שלא זכתה לפרי בטן, מלמדת את רבי יצחק ארמאה, תראו איזה לופים בתוך הסיפור. אומרת, אני אומר, אומרת נחמה את רבי יצחק, אומר, 2 שמות ניתנו לה לאישה. חווה ואישה. חווה זה אם כל חי, זאת האימא. אישה זאת הצלם אלוהים שהיא בת בריתו של האיש שביחד עוסקים בתיקון עולם.
המימוש של האישה זה על שני הפנים האלה, גם אישה וגם חווה. כשאישה, אומר רבי יצחק הרמאה, נכון, אבל המימוש הוא גם אדם צלם אלוהים, ואדם זכר ונקבה בראם, ויקרא את שמם אדם, נכון? אומר רבי יצחק, אומר, איך את אומרת עם עין מתה אנוכי? איך את אומרת עם עין מתה אנוכי? יש לך חיים. עכשיו, נחמה מלמדת את זה, ואני היום, 30 שנה אחרי, או כמעט 40, לא יודע, המון שנים אחרי, אני מלמד את זה, ואני מתווכח עם נחמה. כי היום כשבאה אישה בגיל כבר שהשעון מתקתק, ואומרת, אני החלטתי ללדת, אני רוצה להיות אם בכל מיני, לא זכיתי לזוגיות, אני רוצה להיות אמא. ואני בתוך החברה הדתית נלחם לומר לחבריי הרבנים, תשתקו, תקשיבו לקולה של רחל שאומרת, אם עין מתה אנוכי, זה החיות שלה. היא חייבת, ברחם שלה, היא חייבת לממש את האימהות שלה. לא זכתה לזוגיות, אז אתם גם תקברו לה את האימהות? עכשיו, זה כאילו הפוך מנחמה ליבוביץ', אבל זה לא באמת הפוך. זה שני קולות שמתרוצצים. הלוואי שהוויכוח הזה ייכנס לכיתה. הלוואי. שרה היא האימא של כל העקרות. היא באמת האימא שאומרת, ייבנה. אני, כמו שלקחתי אצל אברהם את המילה ברכה, אצל שרה אני לוקח את המילה ייבנה. עכשיו אנחנו יודעים, בית, בניין, יש לו גם גבולות, ויש לו דלת, ויש לו מנעולים, וכשהיא מגרשת, היא מגרשת כי היא אומרת, אני עקר את הבית. אפשר ללכת פה למרחקים מאוד ארוכים, והזמן שלנו, מה זה דפוק? אז לא, כאילו, רציתי עוד כל כך הרבה, אז בואו נלך עוד טיפונת, טיפונת. הוויכוח הכי ארוך שיש לי עם אשתי, אנחנו, ברוך השם, הרבה הרבה שנים ביחד, בטוב, עם ויכוחים נורא, על מה מתווכחים? האם יצחק ורבקה, זה ויכוח נורא בין אשתי לבין. האם יצחק ורבקה חיו באהבה או בניכור? עכשיו אני פותח את הדף באלבום התמונות של יצחק ורבקה. עכשיו, לי יש את הפרשנות שלי, לה יש את הפרשנות שלה. מה אתם אומרים על יצחק? סבא יצחק, בואו ניכנס רגע, סבא יצחק. מה אתם אומרים עליו? אתם לא מתחילים עם העקדה קודם כל, נכון? על זה מוזכר, אוקיי. כן, את מהמחנה שלי. אוקיי. היא אמרה שהוא אהב אותה, זה בטוח. אבל בכלל לא ברור שהיא אהבה אותו. אני לגמרי שם. מה? רגע, איפה אנחנו? איפה אנחנו? איפה אנחנו? איפה הייתי? ויצא יצחק. סליחה, לפני זה. ותקום רבקה ונערותיה ותרכבנה לגמלים ותלכנה אחרי האיש ויקח העבד את רבקה וילך. אני אגיד לכם כבר בקיצור כי לא יהיה לנו זמן. רבקה בעיניי היא המימוש של אברהם. גם בלך לך, גם באחריות שלה. יש המון דברים שאתה אומר רבקה, כאילו מה שנקרא ביידיש, השוור לקח את הקלה, כאילו הוא מצא את הקלה שלו. בסדר, הוא חיפש קלה, מצא קלה. השאלה היא איפה יצחק. וכאן, בתמונה שלי, ויצחק בא, מבו באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו וירא והנה גמלים באים, ותישא רבקה את עיניה ותראה את יצחק ותיפול מעל הגמל. ואז ויאמר עבד הוא אדוני ותיקח הצעיף ותתכס ויספר עבד ליצחק את כל הדברים והביא יצחק האוהל השרה עמו ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויהווה זה מפורש ויהווה וינחם יצחק אחרי עמו וואו אין לנו זמן אתם תיכנסו לאתר אני המצאתי המצאה שביאליק כתב את הכניסיני על הפסוקים האלה עכשיו אריאל הירשפלד חייך אליי בנחמדות ואמר נחמד, כאילו במובן אפשרי, לא, כאילו ברמה של וורט, לא יותר מזה, אבל אני חושב שזה ענק, זאת אומרת, במובן הזה שהדמות של יצחק, הדמות של יצחק היא דמות כל כך מסובכת,
קודם כל שוכחים אותה הרבה פעמים באלבום התמונות. פשוט שוכחים, קופצים מאברהם ליעקב. יצחק מין, כשאני גדלתי ולימדו אותי תנ"ך, אז יצחק היה מין הצינור המחבר בין אברהם ליעקב, עד הרמה שאפילו הברכה, ברכת מה שנקרא בשפה המקראית ברכת אל שדי, הברכה של השפע שאלוהים נותן לאברהם, לא נמצאת אצל יצחק אלא רק אצל יעקב. זאת אומרת, אפילו בקריאה מה שנקרא פנים מקראית, קריאה ביקורתית פנים מקראית, הטיעון שיצחק הוא חוליית מעבר ולא נוכח בתור עצמו, היא טענה מאוד רצינית. אני לא מוותר על יצחק, לא רק בגלל שהוא מארח אצלי בסוכה אחד האושפיזים, נכון, אני אומר הוא חייב להיות נוכח, אבל יש משהו ביצחק שהוא כמעט ההפך מהלך לך. כשאני לוקח את הדמות של יצחק, זה, כאן שמתי אותו יצחק עם רבקה, אבל הדמות האמיתית של יצחק, ואני לא ארחיב על זה, זה הדמות הגדולה של, איפה אנחנו כאן? הדמות של יצחק שהוא נמצא בארץ ולא זז מן הארץ. יצחק חופר את הבארות שחפר אביו. הרעיון הזה של להיות בצפה הכנענית, זה נקרא צומות, הוא מחובר למקום. מי שיצר בסיפור המשפחתי שלנו את התנועה הזאת של שייך לה מקום, זה לא אברהם ולא יעקב. אברהם כל הזמן בתנועה, יעקב בירידה, אין לנו זמן לדבר על יעקב היורד, אבל יצחק הוא זה שגור בארץ, שכון בארץ, אל תרד מצרימה. תנסו לשאול את עצמכם, יש לי דקה וחצי, תנסו לשאול את עצמכם, מהם גבולות הגזרה של יצחק? למשל, גם אברהם, זה גם הערה חשובה. תגידו גבולות הגיאוגרפיים של יצחק. 0.8. בן אדם, איפה הוא הסתובב? פעם אחת בביוגרפיה שלו הוא מגיע ל-0.2, וזה לא נגמר טוב, נכון? פעם אחת אבא שלו לוקח אותו לעקדה. אבל כל ההוויה, זה נשמע בדיחה, אבל כשאתה אומר לילד, שיעורי בית, לא שיעורי בית, עבודת חקר, נכון? אתה נותן לעשות, לעקוב אחרי מפה, ולהסתכל על גבולות הגזרה של יצחק. ואתה רואה, הבן אדם לא יצא מהגבולות של באר שבע והנגב. אזור בארי, אזור... שום דבר, שום דבר. זה המקום שלו, הבן אדם הוא מקומון במובן הכי עמוק של המילה. וזה הסיפור של סבא יצחק. זה סיפור רציני. זה הסיפור שלו. אני לא באתי להחמיא לו, אני לא באתי להחמיא, באתי להגיד מה הסיפור שלו, אבל לא הסיפור הפרובלמטי שלו, לא העקדה שלו, אלא את הסבא הזה, את יודעת, זה דמות שאומר, אני יצחק. עד היום מסתובבים בארץ אנשים, אומרים אני יצחק, אני לא יוצא מפה. אני שייך לפה. עכשיו זה דבר כל כך רציני, להגיד אני שייך לפה. שייך לאוויר, לאדמה, לארץ, להוויה התרבותית, זה אני, זה יצחק. וואי, היינו בקדימון של ספר בראשית, הצלחה באלבום תמונות, הלוואי, הלוואי, שנייצר המון אלבומים. רק אני אגיד לכם הצעה אחת לסוף, חצי דקה, הצעה אחת לסוף. אם אתם עושים את זה ברצינות, אתם לוקחים את אחת מהדמויות או מהזוגות או משהו, ועושים תערוכה בבית הספר. נותנים לתלמידים לצייר את הדמויות שלהם, ועושים עם ההורים, עושים תערוכה של אלבום התמונות של ספר בראשית, חוויה מדהימה. תודה רבה.